השיחה שנעשה כאן היום היא בהחלט יוצא דופן. א', שם בדוי, גדל כנער במוסדות הלימודיים הקלאסיים בציונות הדתית. כבר בבית הספר היסודי הוא גילה שהוא נמשך לבני מינו. א', עבר מסע ארוך ומרגש, קשה מנסוע ברגעים רבים, והיום הוא נשוי שנים ארוכות עם ילדים. באומץ לא מובן מאליו, הוא הסכים לשוחח איתנו על המסע שעבר. שלום שלום. קודם כל אני רוצה להודות לך על המוכנות להיות איתנו, זה באמת לא מובן מאליו. אני רוצה שאולי נתחיל בתחושות שלך כילד, מתי אתה מגלה ומה אתה מגלה על עצמך? אוקיי. ראשית אני אגיד שזו שיחה שהיא לא פשוטה גם לי. קצת לחוץ, חושש אם יש דברים שתשאל ואני לא רוצה לענות, אני פשוט אגיד לך לדלג. בסדר גמור. אפשר להגיד אולי כבר בכיתה ג' הרגשתי שאני מסתכל על הבנים בכיתה בצורה אחרת. בכיתה ו' הרגשתי שאני נמשך לחברים שלי, שאני רוצה להיות אישה, שאני רוצה להיות אימא. בכיתה ז' שמתי לב שאני מסתכל על כל ילד. למדתי בישיבה תיכונית, ברמות הכי קטנות זה היה. אם אפילו חבר הביא לי חיבוק ונצמד עליי, אני הרגשתי את כל הגוף שלו. הסתכלתי על גברים, כל הזמן זה עניין אותי, בחוף ים, בכל מקום. הייתה תקופה גם שהתחלתי לראות מאות לעצמים ו... הוצאת זרה לבטלה, וזה מה שהיה מעסיק אותי ממש כל הזמן. עכשיו, זה לא רק המשיכה. המשיכה זה כאילו ביטוי מסוים לזה, אבל הרגשתי בת בהכל. במה זה מתבטא? אם הייתי מדבר, הייתי מדבר כמו בת. הייתי משחק, הייתי משחקת. הרגשתי אישה בהכל. אני זוכר אפילו בגיל קטן, מאוד צעיר, אני גילחתי את עצמי במקום מסוים, כאילו הרגשתי שאני לא גבר בכלום. עברו השנים, עכשיו כולם מכירים אותי כחבר'ה מן, בחור טוב, מצליח בלימודים, מדריך, שחק בתנועת נוער, שחק כל הכל נראה טוב. אבל מבפנים אני הולך עם משהו בתוכי, שאף אחד לא יודע אותו, שאני יודע שאני שונה. שאני יודע שאני אחר, שאני יודע שאני מסתכל על חברים שלי, חברים טובים, שמבחינתם זה משהו אחד, מבחינתי זה משהו אחר. ואתה כל הזמן הזה לבד, לבד, ולא משתף עם הנושא הזה אף אחד. באיזה גיל, באיזה נקודה החלטת שאתה עושה משהו עם הדבר הזה? ומשתף מישהו, הייתה איזה נקודה? כן, זה היה סוף כיתה י"ב, אני אגיד את זה לפניכם. שבישיבה התיכונית הייתי מקום טוב, מקום גם דתי טוב, אבל היינו יוצאים גם למסיבות, מועדונים, היה גם וגם קצת, תלוי מתן. וכשאני יצאתי עם כל מיני חברים קצת פחות דתיים, אז אני כן, אני הייתי בכל מיני מסיבות, אני ניסיתי להתחיל עם בנות, ניסיתי לראות, אולי אני אסתכל על זה, אולי זה יעניין אותי, אולי יש שם משהו אפילו. בנות שבאו התחילו איתי, ניסיתי לדעת כלום, כלום, כלום. פשוט לא היה לי כלום, ראיתי שמש מעניינות עזרה דרוג הדברים, אני רק מסתכל עליהם במסיבה. לא משנה מה אני עושה, זה ממש לא משהו שקשור אליי בכלל. וכמו שגדלתי כאילו בפנים, הזהות שלי הייתה של אישה. רציתי להיות אימא, להתחתן עם גבר, להביא ילדים, כמה שזה נשמע בתור אישה. בסוף כיתה י"ב זה היה ממש... כשהחלטתי ללכת ללמוד באיזה שיבה, תפסתי את עצמי, אמרתי, זה כנראה לא מתאים לי. אני לא יכול להמשיך עם זה. אני בעצם מראה משהו אחד, אבל בפנים אני משהו אחר לגמרי, שאנשים לא יודעים. כתבתי מכתב למדריך שלי. הוא הבן אדם הראשון ששיתפתי אותו. כתבתי לו על הרגשות שלי, על המשיכה שיש לי. והוא אמר לי, תשמע, אני ראיתי... לא, לא שוחחתם, רק,
לא שוחחתם, אלא רק שלחת לו את המכתב הזה, והוא הגיב לך בשיחה או במכתב? הוא בא והגיב לי בשיחה. כאילו הביא לי איזה אלון אחד שהיה שהרב אבינר כתב על זה משהו. אמרתי, תסתכל, יש פה מספר, תתקשר. אתה יכול להתקשר לך, אתה יכול גם להתקשר לרב אבינר. הוא הביא את המספר של הרב אבינר. דרך שם התחלתי, אני לא יעזתי לדבר איתו על זה. אני מלטני, זה מבחינתי שאני לא ידעתי איך הוא יקבל את זה. עדפתי לכתוב, אבל זה היה ממש קצה. בסוף כיתה את בית אני יכול לזכור של... ממש אמר לי בראש, כאילו, ללכת להיות חיוני, להשלים עם זה שזה ככה. זהו, כאילו, כי ניסיתי את ההתנסויות שלי עם עצמי, ניסיתי כבר. וזה לא עבד. מה זאת אומרת התנסויות? מה הכוונה? ניסית, אתה אומר, ניסית בעצם בעצמך? ניסיתי לחשוב, ניסיתי כאילו להימנע מזה. כן, וראית שבעצם זה לא מוביל לשום מקום, ואתה נשאר באותה נקודה, ולכן, זאת אומרת, הגיע השלב שאתה אמרת, אוקיי, אני, זה המקום שלי וזהו. כן, אני אגיד שזה לא רק המשיכה הזאת, זה כל הישה הייתה כזאת, לאורך כל היום. אם זה היה רק משיכה הזאת, אני אומר, אולי משיכה, אני אעבוד עליה, אבל זה היה משהו מאוד מהותי לי, ככה אני הרגשתי אז. מה הכוונה מהותי? אתה מתכוון שבאישיות הרגשת, כמו שאתה מתאר, הרגשת אישה, וזה לא רק התבטא בזה שאתה נמשך, אני מבין את ההבחנה, זה כן. אוקיי, ומה אתה עושה מזה? משם אתה מתקשר למספר הטלפון שקיבלת? התקשרתי לה, האמת, שי, התקשרתי לה, הוא ענה לי. זה מפתיע, הוא אמר לי, תשמע, אני מכיר שאפשר לצאת מזה. אני אביא לך מספר של הצעת נפש, אז זה היה בזמנו. לא יודע מה אם זה בכלל היום. ואני אביא לך מספר של מישהו שאני מכיר. והוא הביא לי מספר של מישהו, הוא מטפל. אני התקשרתי אליו, הוא אמר לי את הסכום שהטיפול עולה. הבנתי שזה לא יהיה באפשרותי. אנחנו מדברים בעצם על טיפול פסיכולוגי של מאות שקלים בשבוע. כן. ואף אחד לא יודע מה זה כלום, אני לא מקבל כסף מההורים שלי. ברור. אתה לא יכול לשתף אותם בעצם שיעזרו לך. כן, לא. לא, לא הרגשתי שאני יכול לשתף. אף אחד לא ידע מזה. זהו, ואז אני בהתחלה חיכיתי עם זה. אמרתי, טוב, קודם כל זה נתן לי הרגשת הנחה שידעתי ש... אני שמרתי, שמע, אני מכיר את זה, אפשר לצאת מזה. אפשר לעבור טיפול, אפשר להגמיש משהו, לשנות. זה אפשרי, זה כבר נתן לי הנחת רווחה. איך, זאת אומרת, מאיפה קיבלת את ההרגשה הזאת? מהמטפל או מהרב אבינר? זאת אומרת, מאיפה... הרב אבינר, שהוא אמר לי את זה, האמנתי. וואלה. האמנתי. כן. אתה קראת לפני זה בטח במקביל, אני מניח, סתם, אני מניח שבטח התעניינת, ראית מה ניסיונות אחרים, והשיחה עם הרב אבינר שכנעה אותך שזה דבר שאתה יכול אולי לנסות ולעבור אותו. כן, אבל אני אציין שלא הרבה התעניינתי או קראתי, כי אולי הייתי חשוף, היום זה ממש בחוץ נגיד. כן, לא, איזה שתנות, אצלי זה בכלל, כשאני התחלתי את הטיפול, זה לא היה כל כך חזק ההתנגדות. אני חושב שזה גם אולי מה שעזר לי. לסמוך על התהליך, לבטוח בו, לנסות כמה וכמה פעמים. זה נקודה חשובה. אתה אומר שבעצם בתקופה... מעניין, זו נקודה חשובה מאוד. אוקיי, אנחנו אולי נרחיב על זה קצת אחרי זה. מעניין. אוקיי, ואז אתה ממשיך, ואז בעצם, אבל אתה עדיין נמצא באיזשהו אין מוצא, כי ברמה הטכנית אין לך כסף להתחיל את הטיפול, אתה, יש לך תקווה. אבל אתה לא יודע מה לעשות עם זה. אוקיי, ואיך זה מתפתח? איך זה מתפתח? החלטתי שאני לא משנה מה באיזה עבודה, אני עובד בכל עבודה, זה הדבר הכי חשוב לי. השקעתי על זה את מרב כספי. ממש שקל לשקל אספתי בכל מיני מקומות, תוך כדי לימוד, תוך כדי דברים, והתחלתי טיפול. התחלתי תהליך טיפולי. מה היה בטיפול הזה? עד כמה שאתה יכול לחלוק? כן. אני אגיד שבמה סך כל השנים של הטיפול היו 4.5 שנים. זה הרבה. 4.5 שנים. עכשיו אני... כן, אבל זה לא 4.5 שנים אותו מטפל רצוף, לא.
אלא מה שהיה זה אני הייתי בהתחלה עם מטפל מסוים, אחר כך הייתי צריך להפסיק מאיזושהי סיבה. ואז אחרי זה שכבר אני הכרתי את הדרך שיש אפשרות, כאילו הייתי באיזשהו תהליך, אני חיפשתי, פשוט היה משהו ספציפי שם, אני חיפשתי מטפל אחר. זאת אומרת, משהו לא התחבר לך עם המטפל הזה, אתה אומר, ואתה אמרת, אני מחפש... לא, משהו מסוים. אהה, אוקיי. ממש מסוים, אני בנדה לך. בסדר. ואז אני הגעתי לטיפול אצל מטפל, בפגישה הראשונה הוא אמר לי שהשיטה שהוא עובד בה היא שיטה יותר התנהגותית. הוא אמר לי, אתה תאונן על נשים. אני הייתי בשוק. וואו. ממש כאילו בתור נער צעיר, אני יצאתי משם מהפגישה הזאת עם מזועזע. אמרתי, כאן אני לא חוזר, זה בטוח. כל הגישה, כל הדרך לא הסתדר לי בכלל. אחר כך הייתי בעוד איזה טיפול של 3.5 חודשים, מישהו שגר בקצה הארץ, הייתי נוסע עליו רחוק מאוד, ולא הרגשתי שזה מתקדם. ועבר זמן. זאת אומרת, עברנו כבר בעצם 3 מטפלים, ואתה עוד לא התחברת לאף אחד מהם. נכון. רגע, אני אצא, אני די במטפל הראשון, אני כן הרגשתי שהוא מדבר אליי. כן. הוא היה מטפל טוב. אבל מסיבה מסוימת אתה אומר שזה לא יכול להמשיך. כן, ברור. דווקא אצלו הוא נתן לי את התקווה, כי אני ראיתי שהוא מדבר על מקומות שאני הרגשתי שהוא נוגע בי, שהוא מדבר על מקומות שאני מרגיש שאני שייך בהם. ואז אחרי זה לקח לי זמן לעזוב את המטפל השני, כי הוא לא היה מטפל נחמד, אבל פשוט הרגשתי שהוא גם, הוא לא נגע בנקודות שבאמת שינו לי או הזיזו לי, נתתי לזה תקופה גם 3.5 חודשים, לא עזבתי מיד כדי לנסות משהו, וזהו, ועזבתי ונשארתי די באותו מצב. עדיין... שיחה על החברים שלי, ועדיין אני מסתכל על זה, וזה כל מה שמעניין אותי. אני זוכר שזו הייתה תקופה שהייתי במשבר מאוד מאוד גדול. כי גם שרפתי על זה הרבה כסף. זה לא היה לי פשוט, כאילו זה לא... התאמצתי בשביל הכסף הזה. אני חייב לציין ככה, אתה יודע, זה המון תעצומות נפש להיות בתוך המסע הזה לבד, וגם להיות קשוב לעצמך, ולהגיד, הנה זה מטפל שהוא טוב לי. וזה מטפל שהוא לא טוב לי, נראה לי שזה חשוב להדגיש את זה, שזה, אני לא אומר את זה רק בשביל לחזק אותך, אני חושב שזה נקודה מאוד משמעותית, להיות קשוב. אני אציין שהיו בה שהייתי שתי רבנים ששיתפתי אותם. אז רב אחד ששיתפתי אותו, הוא לא ידע כל כך איך להכיל את זה. כאילו הוא נתן לי זמן עם עצמי, אמר לי, ככה אתה עושה, ואני התרחקתי. הוא ראיתי שהוא לא מבין עד הסוף, כאילו זה היה סיפור קצת להלחיץ אותו, אני לא יודע. כאילו זה לא היה נראה עליי בהתחלה, הוא קצת הלך אחורה, אני גם אני הלכתי אחורה. והיה רב אחר שדיברתי איתו, ובאמת הוא היה הסוג של האוזן קשבת שלי בטיפולים, כאילו במהלך הזמן הייתי מדבר איתו. זאת אומרת, במקביל לטיפול, היה לך את האוזן קשבת אצל... כן. ידעתי שהוא תומך ושהוא מלווה אותי, שאיכפת לו מאוד. אני זוכר שאחרי שעזבתי את המטפל, כשהייתי קצת 3.5 חודשים, אני הגעתי אליו, והייתי שבור, פשוט אמרתי לו, תשמע, זה לא מסתדר פשוט. וואו. זה לא זה. ניסיתי ותשמע, זה לא... אני וואלתי, אומר לי, אתה הדרה לא טוב. זה לא נכון, אומר לי, עזוב את הישיבה עכשיו. לך כמה ימים עם עצמך, תחשוב על מה ש... טעות בחיים, אני בטוח שאתה יכול להצליח. זה אפשרי, אני אהיה איתך כאילו גם בדרך הבאה. וככה אני הלכתי, הייתי חזרתי, ואני התחלתי בזכותו באמת, הרבה בזכותו, אני התחלתי להיות טיפול. שזה טיפול שהיה לי טוב בו. טיפול שאני הרגשתי שהוא מדבר אליי. הוא על תחילת הטיפול, הוא אמר לי, תשמע, המשיכה שלך היא בעצם קצה הקרחון, אמרתי לו מה הכוונה. אז הוא אמר לי, אני פחות אדבר איתך על המשיכה עצמה. זאת אומרת, המשיכה המינית, על המחשבות שיש לך לסקס, כל מיני כאלה, אני פחות אדבר איתך על זה. בהתחלה אני אדבר איתך על מה שעומד מתחת. אתה כאילו בא עם הקצה, ואני רוצה לדבר איתך על מה שגורם לזה.
על איך שאתה בכלל, איך שאתה תופס את עצמך, את הגבריות, את המקום שלך, ובאמת... זאת אומרת, הנחתם לרגע לכל הדבר הדחוף שבגללו באת, והתעסקתם בעצם עם עצמך, כמו הרבה מאוד טיפולים פסיכולוגיים, אם אני מבין נכון. עם קישור למשיכה, הוא גם מסביר לי שבעצם... הוא אמר לי, המשיכה היא ביטוי למשהו שאולי אתה כוסף או רוצה מחכה אליו. ובעצם... בעצם הוא אמר לי, בכל כל משיכה יש איזשהו רצון, איזשהו משאלה, משהו שיקרה. מעבר למשיכה המינית, בוא נגיד לאקט המיני, לסקס, יש איזה משהו, יש שם איזשהו רצון ש... אתה רוצה אולי שהוא יתמלא, יתממש. הוא אמר לי, אפילו לא מאוד קשור למשיכה לגברים, הוא אמר לי, יש מישהו שנמשך למישהי שהיא מאוד פתוח וקטנה ממנו, שמישהי שנמשך למישהי גדולה ממנו, שמישהי שנמשך לדווקא מישהי כזאת. הוא אומר, אתה יכול לראות אנשים שנמשכים, מישהו יפה ולא יפה, אבל לא בהכרח בנתונים. הוא אמר לי, כי יש ממש מישהו שמשדר איזשהו מוצא חן בעיניו ומשהו. הוא אמר, אנחנו מחפשים אחרים דרך הרצון למיניות. כן, ואצלך הדברים... כן. מה התחלת להגיד? אני מבין, ואצלך הוא אומר, יש גם דפוסים שבעצם מאחורי כל המשיכה הזאת, גם התחושה שלך שאתה חווה את עצמך כאישה, וגם המשיכה שלך לגברים, בעצם עומדים יסודות אחרים פסיכולוגיים שבהם אתה רוצה להתמודד, איתם אתה רוצה להתמודד. בצורך שלי להזדהות כגבר, להרגיש גבר, במה שיש לי לתת, במה שאני רוצה להתבטל אליו. כאילו, לתת את עצמי, לגיישר אותי שאני בסדר. היו שם הרבה דברים שנגעו בי, שמרגשתי שבאמת זה ככה. המשיכה היא מאוד חזקה, אבל באמת אני מרגיש מאחורי המשיכה איזשהו רצון להזדהות, להתחבר, להיות אחד עם גבר. משהו ששם הייתי צריך לפרק, להבין מה אני רוצה שם. לתת לזה שם, להבין איפה אני יכול להשיג את הצורך הזה במקום אחר. איפה אני יכול לממש את הצורך שלי בדברים אחרים, ואיפה זה גם קיים אצלי, שזה לא מנותק ממני, איפה אני כן נמצא במקומות האלה. עבדתי על מקומות שקשורים לאומץ ולהעז, דברים שלא היו ברורים לי, שהייתי צריך לקפוץ למים במקומות מסוימים, והוא חיזק אותי, זה נתן לי גם כוח. עבדתי על המקומות של הגבריות שבי, איך אני תופס גבר, איך אני תופס אישה, איך אני מוצא את הגבריות שבתוכי. ואתה אומר שהדברים האלה לאט לאט הזיזו אצלך משהו, מתי אתה מתחיל להרגיש שמשהו גם מתרחש באמת ברמה, זאת אומרת חוץ מהתובנות והתחושה שאתה מדבר פה על דברים שקשורים בנפש שלך, מתי אתה מרגיש שזה גם מצליח לגעת בנטיות המיניות? קודם אני אגיד שזה עשה לי מאוד טוב. בישיות אני הרגשתי שאני הרבה יותר חזק, הרבה יותר יציב, הרבה יותר בטוח בעצמי. הוא הסביר לי שזה כמו נדנדה, שככל שהמשיכה לגברים תלד, המשיכה לנשים תתפתח ומשהו יעלה. אתה יודע, אתה מזכיר לי שבהם אחרי שנה וחצי, משהו כזה, אני עברתי ברחוב, ואני ראיתי מישהי, והסתכלתי והרגשתי, אמרתי, וואי, איזה יפה, והרגשתי משיכה מסוימת. ופתאום, אני הייתי בשוק, אני התקשרתי למטפל, אמרתי לו, תשמע, אתה... הוא הייתי צחק, ואחרי כזה חשבתי על זה עם עצמי, כמה גם אני צריך להודות להשם על דבר שהוא כל כך פשוט על משיכה, וכל כך זה משהו שאף פעם לא יודע אם הוא אומר לך תודה, שאני נמשך אישה שאני יכול להקים משפחה. זאת אומרת, זה משהו כזה פשוט תהיה לי כל כך את היום. וואו, מדהים. אם אני מדבר מהצד השני על המשיכה עם דברים, אז זה לא היה ברגע, בהתחלה הייתי נמשך כמעט לכל אדם. ממש זה היה באופן... הוא עורף בכיתה, הייתי מאוד נרגש מאנשים, רוצה לחשוף לאנשים, נמשך בקלות. בהתחלה זה ירד, וזה היה רק עם אנשים מסוימים. כאילו שהייתי יכול אפילו לתת את האמונה, מה מושך אותי בהם. ואחר כך גם זה ירד, וזה היה מול אנשים שהיה לי איתם אולי איזשהו אינטראקציה או קטע או משהו כזה, בהרגשה ש... קפיצו לי את זה, ואחר כך גם זה דף. זה... וואו. זה כאילו מה זה... זה היה לאט לאט, וזה...
היה בשלבים ו... אני מניח שתוך כדי המסע הזה, אתה, עכשיו אתה מדבר על הדברים ומסתכל אחורה, אבל היה, הצלחת לראות את השלבים האלה גם תוך כדי, תוך כדי שהם קרו? אני אגיד לך מתי הצלחתי, כי פעם אחת אני חזרתי, היה איזה טיפול שאני, תטפל שלי, כי נכון, אני מרגיש אולי קצת אחרת, ואני מרגיש שאני מושג קצת לאנשים, אבל אני עדיין נמשך לאחד, שתיים, שלוש, שלושה שמות שציינתי אותם, דברים. אז הוא אמר לי נכון, אני תראה, הוא עבר לי את זה, תסתכל אבל על אנשים אחרים. מה, אם יש שם עדיין משיך, אבל אמרתי לו, נכון, שאני אגיד כמות חדשים זה פחות קיים. ואיתם עם האנשים האלה היה לי אינטראקציה מסוימת. ואיתם כאילו אני עדיין הסיפור הוא לא פתור, שעדיין הם כמו אסוציאציה כזאת שזה הדבר הראשון שהם מעלים לי. הוא אמר לי, ושם אני צריך לעשות עבודה אחרת, אז פתאום זה נתן לי את ההבחנה הזאת שהתקדמתי. שהיה פה דרך, שבאמת זה לא לכולם. כי כשאני נמשכתי, אני הרגשתי משיכה חזקה, וכאילו זה כל עולמי. אז הוא אמר לי, תסתכל עליו. תסתכל מסביבך, תסתכל איפה אתה קורא. תסתכל עם מי ומתי ומה אתה מבקש שמה, ומה הצורך שיש לך שמה. כן. תשמע, זה... קודם כל, אני חייב להגיד שללא קשר לסיפור של המשיכה המינית, זה נשמע כמו מסע באמת מדהים להיכרות עצמית, אל כל מיני דברים שאני לא יודע כמה אנשים זוכים להיות קשובים אליהם ולהכיר את עצמם. בוא תיקח אותנו לשלב שבו אולי אתה מתחיל לחשוב על... היום אתה הרי נשוי, איך הדבר הזה, איך המעבר הזה קורה? אוקיי, זה היה גם בטיפול. היה מטפל שלמה, אתה יכול להתחיל לצאת, אתה תהיה בליווי איתי. יצאתי... אני לא רוצה לחשוף פרטים, יצאתי עם אשתי לעתיד. יצאנו ביחד בשלוש חודשים. בשלוש חודשים הוא מלווה אותי בתהליך. זאת אומרת, תוך כדי הטיפול, עולה לך המוטיבציה להתחיל לנסות לצאת עם מישהי, אתה עוד לא אומר לה עם מה אתה מתמודד, אבל אתה יוצא איתה בתור התחלה. נכון. והוא אמר לי מההתחלה, הוא אמר לי, אתה תגיד לה, אתה תספר לה. לא יהיה מצב שאתה לא יכול לספר. אתה תספר לפני שאתה מתחתן, אל תדע. זה הטריד אותי, כי לא רציתי... במקום כזה אישי, להיות גם שומר סוד או לא סוד, מטריד אותי מאוד, אומר לי, תדאג, אתה מספר לה. אבל הוא אמר לי, כשאני אגיד לך, צריך לפתח קודם כל קשר, לראות שזה מתאים, ואחרי זה לספר. ומה אתה מרגיש? אני לא התאפקתי ואמרתי, אני חייב לספר. כי הרגשתי שיש דברים שזזים, יש דברים שמתעכבים, היא לא הבינה למה. כמה זמן אחרי שאתם יוצאים, אתה מחליט לספר לה? שלוש חודשים. שלושה חודשים אחרי, אתה אומר, ובלי לתאם עם המטפל, אתה אומר, אני לא יכול לשמור את הדבר הזה בבטן, אני מספר לה. וסתם, עוד לפני שאתה מספר לה ואיך היא הגיבה, מה אתה מרגיש כלפיה, לצורך העניין, הרי זה משהו שהוא זר, עד עכשיו זה פעם ראשונה שאתה, אתה יודע, הרבה אנשים גם לוקח להם המון המון זמן, עד שהם, גם אנשים שאין להם נטייה מינית להפוכה, לוקח להם המון זמן עד שהם מוצאים מישהי שהם מתחברים אליה. זה משהו שהוא לא מובן מאליו. נכון, אבל זה היה לי חשוב, כאילו, גם לקשר ביניהם. היה לי איזו רמה שהיא של פתיחות, של כנות, שהרגשתי שאני לא יכול להתקדם אם אני לא משתף. כן. שזה כאילו חוסם אותי. חוסם אותי גם בקשר איתה, וגם הרגשתי לא... שזה לא הוגן גם. כאילו שלוש חודשים יצאתי, אני צריך לספר. ואתה מספר לה, ומה? כן? היא הייתה בשוק, בהתחלה. כי זה לא משהו שהוא נראה כלפי חוץ, או שעוברת מחשבה כזאת, נראה לי. היא הלכה דיברה עם אנשים שהיא מכירה. אתה יודע, התייעצה עם איזה רב אחד מפורסם מאוד, לא נגיד את שמו. הוא אמר לה, אם אתה היית בת שלי, אני הייתי אומר איך לא להמשיך בקשר הזה, לא להתחתן איתה. וואו, וואו. הוא מכיר אותך, הוא הכיר אותך, והוא על סמך זה אמר, או שהוא אמר, הוא אמר כללית, אני לא הייתי ממליץ לך להיכנס למיטה חולה לצורך העניין, לכזה אירוע מורכב מבחינה רגשית. ברור. נכון, נכון. אני יכול... ובכל זאת אם... כן? אבל היא בכל זאת כן, היה בינינו קשר, נמצא בזמן הזה קשר, והייתה אהבה. והיא הלכה והתייעצה עם עוד אנשים, מישהי שמכירה אותה, אמרה לה, אולי זה אפשרי, תנסי.
אני למדתי לשאת את הדבר עם הרב אבינר. האמת, אני לא מכיר את הרב אבינר, לא למדתי את המוסדות שלו או משהו כזה. אבל היא התקשרה והוא דיבר איתה. הוא הסביר לה ואמרתי לה שהיא יכולה להיפגש גם עם המטפל שלי. שהוא יסביר לה שהוא ייתן לה רקע, שהיא תרגיש בטוח. והיא הולכת על זה? היא מסכימה להמשיך לנסות את הקשר בינינו. שמע, זה לא מובן מאליו בכלל, זה ממש לא מובן מאליו. צריך להגיד שיש פה, יש פה כנראה איזשהו קשר. כן. שתהיה מדהימה, זה אין ספק. אוקיי. והמשכנו כמה חודשים, עוד כמה חודשים לצאת, לא מעט. ואת כל הזמן הזה אני הייתי תוך כדי בטיפול ובקשר, ובטפל שלי ומדבר לי כל הדייטים ומדבר, והוא ליווה אותי. ממש, ממש עד החתונה. התחתנו, ברוך השם, נולדו לנו ילדים, אנחנו נתנים באושר, באושר. אנחנו שמחים ביחד, אנחנו עובדים אחד את השני. מקיימים יחסי אישות, כמו כל זוג רגיל, שמחים בזה טוב לנו. זהו, הצלח לי שאני אתעכב על זה, אבל אני יודע שאנשים, אתה יודע, עד כמה שאפשר, כמובן, איך אתה יכול, זאת אומרת, האם אתה באמת היום יכול להגיד שאתה שמח, נהנה אפילו עם אשתך ברגעים האינטימיים שלכם? אני שמח, נהנה, יוזם מעצמי, היא יוזמת. אנחנו שכיל החדש שנייה. כולנו מאוד ביחד, אנחנו עושים הרבה שנים. כן. אני יכול להגיד שבכן בעל בתחילה שהתחתנתי, אז לא, אני בכלל משיכה לגברים. ממש הייתי רק עם אשתי, הרשתי משיכה כלפיה והיה לי טוב. והיה תקופה אחת כזאת שהיה כמו משבר, או משהו כזה שלקח אותי אחורה, שלי עם עצמי, בלי קשר לאשתי, זה לא משהו שהיה בינינו. זאת אומרת, הרשתי, היה לי כמו איזה דיאלוג סביב, עוד פעם, משיכה עם גבר. ואז אמרתי לה, גם אני מחפש, אבל זה כאילו דרש ממני עוד פעם קצת עבודה להביא לי זכר במקומות שהייתי במה אני מחפש שמה, מה קרה לי, מה אני מבקש שמה, לתת לזה שם, לראות איך אני מחפש את זה במקום אחר. אבל זאת אומרת, אם... כי תוך כדי כאילו היה לי את הקשר עם אשתי. היה לי ככה אישות שלי, אני יודע שאני ממשיך, אני יודע שאני אוהב אותה, אני יודע שטוב לנו ביחד. במקום הזה זה היה שונה. אבל כן, זה כאב, כאילו אם בהתחלה חלפי זה, אני אמרתי, נפתרתי עם זה, אז לא. כאילו משהו שאני אולי יותר צריך לדבר איתו, כדי שיצליח. כן, זאת אומרת, זה לא רק, זאת אומרת, זה לא נעלם, לא, שום דבר מצד אחד לא נמחק, אבל כן גילית שבעצם זה איזשהו מראה שמשקפת לך שיש משהו שגם כשאתה, יש לך איזשהו קושי עם עצמך, גם הדבר הזה בעצם קצת צף בחזרה, אם אני מבין נכון את מה שאתה אומר. נכון. כן, נכון, ואז מזה אני צריך כאילו לעשות, זה לא מסביר, כבר גמרנו, לא סיימתי בסיפור. וזה הסביר כן. לי, שיכולת שיהיה לי איזה דיאלוג עם זה, יכולת שפעמים זה יעלה ואני צריך לחשוב עם עצמי, להרער, לראות מה קורה שם. אבל זה אחרת, אני יודע שיש לזה מענה. אני יודע שיש לי שירות אחרת. כנאי תשאלו אותי פעם בחיים, בחיים, חשבתי, שתהיה לי משפחה, שיהיו לי ילדים. זה היה כל כך רחוק ממני, אני הרגשתי פשוט בצד השני. ופה בלזורי, זה כמו סקאלה, זה לא שאפס תהיה מ-100. או מ-100 תהיה אפס. אבל... זה ציר מסוים שאתה תנור עליו. אתה תתחיל לזוז לכיוון מסוים, אתה תרגיש שמשהו שם מתגמש אצלך, וזה לא רק משהו מסוים. מדהים. תגיד, הרבה מאוד אנשים, היום אני רוצה לשאול אותך ככה, אני יודע שאתה לא, גם כשדיברנו בהתחלה, בשיחה המקדימה, אתה אמרת לי שאתה פחות רוצה לדבר על אנשים אחרים, אבל בכל זאת אני רוצה לשמוע אותך מהכיוון שלך. יש היום לא מעט אנשים שגם מספרים, אתה רואה שחוץ מהתרבות הזאת שגם מוחצנת, בסוף אי אפשר להתעלם מזה שיש פה תופעה של לא מעט אנשים שמספרים, בניגוד למה שהיה בעבר, שהנה זה קורה להם, גם הם מרגישים שהם נמשכים, פתאום אתה שומע יותר סיפורים שנמשכים לגברים, אנשים שעוזבים את הנשים שלהם לטובת כל מיני סיפורים. איך אתה רואה, מה אתה אומר לאנשים האלה, אם בכלל... אתה רוצה להגיד להם משהו מהניסיון שלך?
כאן יותר קל לי להגיד, אבל נגיד אם אני הייתי, אני חושבתי לעצמי, אם הייתי היום באותה התמודדות, אז יכול להיות שהייתי מתחיל לנסות. אבל היו הרבה רגעי משבר שהייתי אומר די. מרוב שהיום זה בחוץ ומותר ובסדר, ואפילו דעות שאומרות אסור לטפל ככה או כל מיני דעות אחרות, זה היה אומר, הייתי אומר, אז באמת למה? למה אני צריך לטפל? למה אני צריך לנסות כל כך? ברגע המשבר לא הייתי, לא יודע אם הייתי שורד. אבל דווקא בגלל שאז היה לי אמונה וכוונה אחת. משהו קרה בקשר. אנחנו עכשיו לא שומעים אותך. עכשיו אתם שומעים אותי? הנה, עכשיו שומעים אותך, כן. בוא תחזור לאותה נקודה שהתחלת. אתה שומע אותי? כן, אני שומע אותך. מאיפה לא שמעו? תחזור לנקודה שבו... כן, דיברת על זה שבעצם האטמוספירה הייתה, אם היית נמצא באותה נקודה, אם היית באטמוספירה של היום, יכול להיות שלא היה לך את הכוח לעשות את מה שעברת. נכון, ברגע משבר היה לי קושי ולא הייתי מצליח להתקדם. אתה אומר שיש בעצם משמעות בעיניך מאוד, משמעות קריטית לאווירה הציבורית, על יכולת ההצלחה בעצם, על ההצלחה של האנשים להתמודד במסע הזה. אם יש אווירה ציבורית שמאמינה בדבר הזה, או לחילופין היום, דלגיטימציה לתהליכים האלה, יש לזה מאוד מאוד משמעות להצלחה של המתמודדים. נכון. תמיד בטוח בזה, ואני חושב שלא משנה מה יגידו לי, על התהליך, על הטיפול, על ה... אני אף אחד לא יכול לקחת את המשפחה ואת הילדים שלי. זה משהו שאני זכיתי בזה בזכות האנשים הטובים, בזכות הקדוש ברוך הוא שליווה אותי בדרך, בזכות המקומות שהתאמצתי ברגעי משבר. אי אפשר לקחת את זה. אני חושב שגם, תרשה לי להוסיף שגם בזכות הרצון הבאמת עיקש שלך להמשיך לחתור, תשמע, אתה עברת מסע שאני לא יודע באמת, אני מסתכל על הדברים, אני שומע את הדברים מהצד, זה לא פשוט לעבור מסע כזה ובאמת להאמין שהוא יצליח. זאת אומרת, אתה יכול בהחלט לקחת קרדיט על עצמך, אני חושב שצריך להגיד את זה. אני אגיד לך, זה שני דברים. אחת פעם ישבתי עם חבר. ודיבר על הנושא הזה, לפעמים זה עולה בכל מיני וריאציות של אסור, כן, מותר, כאלה. ואז הוא אמר, אז למה מישהו לא אומר, לא עולה על במה ומספר על משהו, או שיהיה אפילו מישהו שיגיד שהוא התמודד ויצא מזה, או הגמיש את זה, או פתאום נפתח לו משהו חדש. אז אמרתי לו, תשמע, יש לזה מחיר. אני לא אמרתי לו שאני כולי יודע על היכול. מישהו יבוא ויספר, אולי יגידו משהו לילדים שלו, אולי מישהו ירגיש לא טוב, אולי אשתו תרגיש עם זה לא טוב, אני לא יודע. יש לזה לפעמים מחיר בקהילה, בחברה. אז הוא אומר לי, כן, אבל כמה אנשים כאלה יש? אמרתי לו, באמת שאלה, לא יודע, אבל בתוכי לא רציתי להגיד לו, כן. לא רציתי גם להראות ידע יותר מדי בנושא. אבל בתוכי אני מכיר מהמקום האישי הקטן שלי, שבאמת אני לא מכיר יותר מדי אנשים, אבל מהמקום האישי הקטן שלי אני מכיר 8 אנשים. ממש לפני שדיברנו, אני חשבתי מי אני מכיר שהתמודד ויצא והקים משפחה, ויש לו ילד הוא שמח בחיים שיש לו כיום. 8 אנשים שאתה מכיר. כן, זה אלה שאני מכיר במקום האישי שלי, בכל מיני סיטואציות קטנות. אתה יודע, אפילו בסיטואציה הכי קטנה שפעם אני יצאתי מהמטפל שלי, וראיתי מישהו מהישיבה שלי, אז יש לי מישהו ככה אחד שראיתי. וואו. אפילו נפגשנו בחתונה, זמן וכאילו, ישר, אתה יודע, כאילו דיברנו על זה קצת, אבל זה מהמקום האישי הקטן שלי, שפעם פגשתי מישהו פה, פעם עוד בווריאציה שדיברתי פעם, כאלה. אבל מי יספר על זה, מי יגיד? מי יעמוד אחרי כזה דבר בצורה כל כך חזקה, שהצד השני אגרסיבי. אתה מדבר, אז אתה לא מוכן, ואתה גורם התאבדות, ואתה אומר... אני אמרתי לאותו אחד, אבל תחשב, למה כל כך להתנגד? אם אתה בוחר לחיות עם גבר, תל אביב, תהנה, תחיה, תעשה מה שטוב לך, אבל למה אתה מתנגד לצד השני? למה טיפולים, אם הייתי עובר טיפול ניתוח לשינוי מין? והייתי עכשיו אישה עם הגוף גם, אז הייתי יותר מאושר בחיים שלי, היה לי יותר טוב. זה, למה אתה בוחר בשבילי לאן ללכת? גם זה קשה, גם זה לא היה לי קל אם הייתי, ולא נדבר על הנתונים שם, אבל בסדר, אני נכנסת לזה בכלל. איך שאתה רוצה לחיות, תחיה, אבל אל תכפה עליי. אני בחרתי בדרך מסוימת, אני בחרתי באמונה, בדרך תורה, זה מה שהיה אכפת לי, רק זה. ואחר כך אני אצא מסוגל, אני נכנס לזה, לא בלח לי למה הסיפור שלי, לא בא להגיד על אף אחד שום דבר, כי אני אומר, לאפשר חופש, כמו שיש חופש לי כאן,
והוא מופשר ובולט בחוצות, ויצאתי ואני בסדר, תמשיך חופש לשם, כן, מותר לי. מותר לי להחליט איך אני רוצה לנהל את החיים שלי. מותר לי להחליט איזה משיכה או איזה מתיות אני רוצה להגמיש בתוכי ולעבוד עליהם. מותר לי. זה זכותי. וזה לא מה שאני אקבר, כל מה שיגידי לי, כל הסיפור לפעמים אני שומע אותם בחוץ, אני אומר, אני בא, חוזר הביתה, פותח את הדלת, יש לי אישה, יש לי ילדים, זהו, אני לא צריך אף אחד. וואו. כן, ואני אגיד לך עוד דבר שעכשיו גם עולה לי. דיברתי בטיפול על המקומות שעובדתי, על הצרכים שלי ועל הבבריות ועל המשיכה, מה אני מחפש. היה נקודה אחת שלקח לי זמן להבין אותה, ופתאום אתה יודע עכשיו, תוך כדי שיחה שלנו היא עולה לי. שהייתי צריך לדעת לוותר על המשיכה. מה הכוונה? מה הכוונה? אני רציתי לשנות, רציתי לצאת. שהמשיכה הזאת תצא, שמשהו שם ישתנה, אבל כאילו לא עזבתי אותה. הלכתי לטיפול, השקעתי כסף, עשיתי את השיעור בת שהוא אמר, הכל. אבל כאילו משהו בתוכי, מעין לוותר, לעזוב את זה לגמרי. זה גם הרבה כוח, זה הרבה אנרגיה. במשיכה אתה מרגיש טוב, זה שונה קצת במשיכה מנשים, זה לא... זה משיכה אחרת, זה... הרגשתי שם חי בדברים מסוימים, לא רציתי לוותר על זה. זה היה מאוד חזק, אני החזקתי בזה. מעניין מאוד. מה זאת אומרת? זאת אומרת, אתה אומר שלמרות שבעצם יצאת ועשית טיפולים וניסית ושקעת באיזה כסף, משהו בך לאורך תקופה לא באמת שחרר את זה? זה מעניין מאוד. כן. זה לא כאילו שחור על מה שחררתי או לא שחררתי, אבל לקח לי זמן להבין שאני צריך לוותר על זה. לוותר על המשיכה, לוותר על הרצון להתחבר לגבר. לוותר על זה, להניח לזה לגמרי. כי זה לא יהיה. כי מה שאני מוצא את עצמי שם אולי חי וטוב ואני מעניג ואני נותן ואני שייך שמה ומישהו נותן לי ואני שוכב איתו. זה לא יהיה פשוט לשבת, להתאבל על זה, לוותר על זה לגמרי. זה לא יהיה. זה כבר לא יהיה, אני לא בחרתי בדרך הזאת וזה לא יהיה. ואז שם משהו קצת נפתח, כאילו... זה לקח זמן, זה תהליך לוותר. לוותר על משהו שקיים לי. שמע, אני חושב שזה משפט מאוד מאוד חזק. הנקודה הזאת של לשחרר את הרצון ובאמת להתחבר לרצון באמת, שהיא הנקודה המרכזית כמעט בכל תהליך שאנחנו עוברים. זה... תשמע, אני רוצה ממש להודות לך. הדברים האלה, לדעתי, הם תובנות אדירות וחזקות על המון המון תחומים של התמודדות, בטח ובטח בנושא הכל כך עדין וחשוב ורגיש הזה. אני ממש מעריך את הדברים שאמרת כאן. אני מאחל לך המשך זוגיות שמחה ומשפחה בריאה תמיד. תודה גדולה. תודה גדולה. בשמחה רבה, אם הייתי למישהו לעזר במחשבה, במקום של התמודדות, בניסיון קטן, לעבר מה שהוא חיפש באמת, הוא רצה לנסות ומישהו בא ושינה לו את זה בגלל כל מיני דברים מבחוץ. אז אני הייתי עשיתי. תודה לכם. להתראות. תודה. תודה רבה.